ידועים דברי רש"י בהתחלת הפרשה. אלה דברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בבר ירדן, במדבר, ברבה, מול צוף, בן פרן, בן תופל, בן לבן, חצרות, בדי זהב, 11 יום מחורב. בשביל מה כל הפירוט הזה? איפה הוא דיבר? העיקר זה מה שהוא דיבר. רש"י, לפי שהם דברי תוכחות, הוא מנה כאן כל המקומות שהכעיסו לפני המקום בהן. לפיכך סתם את הדברים והזכירם ברמז מפני כבודם של ישראל. הוא לא רצה להעליב, אז הוא אמר ברמז. במדבר, הכעיסו במדבר, מי ייתן מותנו, בערבה, בעל פאור, מול סוף, הימרו בים סוף, בין פרן ובין תופל, וכולו הלחם הקלוקל וחצרות, מחלוקת כוח ודי זהב, העגל. מוכיחים, צריך להוכיח בעדינות, באהבה, לא להעליב, לא לפגוע. אבל, קשיא, פרשת דברים, ואתחנן, עקב, זה מלא תוכחות. ביקשתם ממני מרגלים, שלחתי מרגלים, ולא אביתם לעלות, ותמרו את פי השם אלוקיכם, ותרגנו בעוליכם, ותאמרו בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים. דברים מאוד חריפים ומפורטים. אם יראה האיש באנשים האלה, הדור הרע הזה, את הארץ הטובה. אריכות. ויתחנן אל השם, עיניכם הרואות את אשר עשה השם בבעל פאור, כי כל האיש אשר הלך אחרי בעל פאור, השמידו השם אלוקיך מקרבך. דברים חריפים. פן תשחיתום, ועשיתם לכם פסל, תמונה, כל סמל, תבנית זכר ונקבה. והשם התענף בי על דבריכם וישבע לבלתי עוברי את הירדן וכולו בגללכם. כי תוליד בנים על כן הוכיח הרבה בתקיפות. אז למה אומרים את זה ברמז וכו'? אכן, סוגיית התוכחה היא מסובכת. תוכחה זה לא סתם לצעוק, זה מדע. לפי הרמב״ם, מצווה מדאורייתא להוכיח. זה לא לבחירתך, אתה חייב להוכיח.
אפשר לסגור את הדלת, כי צועקים שם. אבל מצד שני כתוב, מסכת ביצה, אם הוא שוגג, אל תוכיח. מוטב יהיו שוגגים, יהיו מזידים. אבל יש מצווה להוכיח. מוזכר שם בסימן תפריש חט, אנשים, ערב יום הכיפורים, מעריכים, נכנסים לתוך הצום, עסוקים. תירוץ. אומר רש"י, מה הטעם של מצוות תוכחה? תשובה, אומר רש"י, לא חולל שינוי. אצל השומע, אפשר לסגור את הדלת. השומע, כדי שיחזור בתשובה. האם זה טעם המצווה? אז אני צריך לשקול. יחזור בתשובה? לא יחזור בתשובה. אם הוא לא יחזור בתשובה, אין תועלת. ולכן, מוטב שיהיו שוגגים. מי שיהיו מזידים. אני יודע שיהיו מזידים. אז בשביל מה אתה מוכיח אותם? ברוך השם שמצווה לומר, אפשר לסגור את הדלת? כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. הרי הוא לא יחזור בתשובה. הרי בשביל זה יש מצוות תוכחה, כדי שאדם ישתנה. אבל אם לא משתנה, אין, תירסנו את הסתירה. נכון, יש מצווה להוכיח. אבל אם הוא לא ישמע, אין מצווה להוכיח. נכון? כי זה, להוכיח זה לא סתם לדבר. להוכיח הכוונה לחולל שינוי על ידי דיבור. אז אם אתה לא מחולל שינוי, אתה לא מקיים מצוות תוכחה. שיטת הריטב"א, אם אתה לא מוכיח, אז אתה נראה כמסכים. אנשים עושים דברים רעים, ואתה יושב פה בשקט, ולא אומר כלום. שתיקה, כבוד האדמי. אתה חייב לומר, אני לא מסכים. זה לא על דעתי, וכולו וכולו. אחרת אתה תיענש על ההסכמה. אבל אם ממילא הוא לא ישמע, אז זה לא נקרא שאני מסכים. מה אני יכול לעשות? הוא שוגג. ואדרבה, אם אני אדבר, זה יהיה יותר גרוע. אז אתה גורם את היותר גרוע. אם הבעיה שלא, לא, זה לא יתפרש כהסכמה, אז אתה לא חייב להוכיח. זה שיטת הריטב"א. שיטת היראים היא כמו רש"י. אתה חייב להוכיח כדי לתקן. אבל גם אם הוא לא ישמע, אתה חייב להוכיח. למה? כדי להציל את עצמך. כי אתה רואה דברים לא טובים, ו... זה משפיע עליך. אתה מושפע. דיברנו על זה, בני גד, בני ראובן וכו'. אדם מושפע על ידי מה שהוא רואה. הנה, הזהירות נשחקת. אז אם אתה שותק, אתה לאט לאט הולך ומתקלקל. ולכן אתה צריך לומר, אני לא מסכים, וזה מצוות תוכחה. זה לא בשבילו, זה גם בשבילו, גם בשבילך.
לפי הריטב"א, הרש"י זה בשבילו. לפי הריטב"א זה בשבילך. כדי שאתה לא תיענש על הסכמה. לפי היראים, גם בשבילו, גם בשבילך. שלא תושפע. אם כן, אבל לכל הדעות, צריך להוכיח בצורה מועילה, עדינה, שמוצאת מסילות אל ליבו. החפץ חיים חוזר על זה, הוא משתמש בביטוי הוכחה ולא תוכחה. תוכחה זה יכול להתפרש שאני נותן לו על הראש. הוכחה? אני מוכיח. צריך להוכיח. אני מוכיח לך משפט פיתגורס. אתה לא יכול להתווכח. הוכחתי. אני מוכיח לך שמה שאתה עושה זה לא בסדר. זה, מדבר בכבוד, לא מעליב אותו, לא צועק עליו, מביא לו נימוקים. אבל זה בסדר גמור. אבל יש תנאים. התנאי הראשון למצוות תוכחה זה הידידות. הוכיח תוכיח את עמיתך. הוא חבר שלי. לכן, אני מוכיח אותו. אז הוא ישמע. אפשר לסגור את הדלת. לכן הוא ישמע. כי אנחנו ידידים. אנחנו חברים. לכן כתוב בתורה, לא תשנא את אחיך בלבבך, הוכח תוכח את עמיתך, ואהבת לך כמוך. זה בסנדוויץ' כזה. קודם, לא תשנא את אחיך, אל תשנא. אתה יכול, לא יכול לדבר מתוך שנאה. אתה מעוצבן ואתה כעוס וזה. ואחר כך, ואהבת לך כמוך. זה מתוך אהבה. שאתה מדבר אליו. אפשר לסגור עם המפתח כל הזמן. נכנסים יוצאים. אם כן, זה מתוך ידידות, מתוך אהבה וכולו, אז אולי הוא ישמע. שם בגמרא, שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא דבר, לא לומר דבר שלא נשמע, שנאמר, אל תוכח לץ, פן ישנאיך, הוא לץ. ספר מצוות ישרים, הליצנות, דוחה תוכחות. לא זוכר פתגם אצל בעלי המוסר, ליצנות אחת דוחה מאה תוכחות. הוכח לחכם, ויוהבך. הוא אוהב שאתה מוכיח אותו. תודה רבה. אף אחד לא רצה להוכיח את הגאון מווילנה. לקח מישהו ממשכורת, תוכיח אותי. הוא חייב. אחרת הוא גנב. שילם. יש אומרים המגיד מדובנה. היה יושב כזה מסכן, מקופל, והשני נותן לו על הראש. זה משכורת, זה עבודה. יש בדיחה, אני כמו הגאון מווילנה, כן, איך? כל מה שאני יודע, הוא יודע, וכל מה שהוא לא יודע, גם אני לא יודע. כן, זה בדיחה, אבל מישהו הוכיח את הגאון מווילנה אמר לו ככה. נכון, כל מה שאני יודע, הרב יודע. כל מה שהרב לא יודע, גם אני לא יודע, אבל יש דברים. שגם אני לא יודע,
וגם הרב לא יודע. אמר הגאון מווילנה. תודה רבה. זה תוכחה. בפרקי אבות, 48 דברים שהתורה נקנית, אחד מהם אוהב את התוכחות. הוא אוהב שיוכיחו אותו. יש, עברנו נושא בעצם. כי במסכת ערכין, האם יש בדור הזה מי שיודע להוכיח? בדינות, באהבה. האם יש בדור הזה מי שיכול להוכיח? כי אם הוא מוכיח, אומרים לו, טול כיסא מבין עיניך. כן, טול אתה קורא מבין עיניך, מי שמדבר. אתה מדבר אליי, נראה אותך. והאם יש בדור הזה מי שמקבל תוכחה? דילגנו, מקבל תוכחה. אוהב את התוכחות. אל תוכח לץ. אבל קודם דיברנו שהוא יודע להוכיח. אז יש אמרו, דרוש, אל תוכח לץ. אל תגיד לו, איך אתה מתנהג, אתה לץ. אני לץ, לך. לא, הוכח לחכם. תגידו, אתה חכם מאוד. כל הכבוד לך. מה אתה חושב בתור חכם על זה ועל זה ועל זה? אז הוא שומע. לכן צריך לדעת איך מוכיחים. ספר אמונה והשגחה של דברי הגר"א, רבי הרב מלצן. מי שלא יודע להוכיח, הוא פטור. הוא לא פטור, הוא אנוס. למה אתה לא מניח תפילין? כי יש לי גבס. אני אנוס. למה אתה לא לוקח ארבע מינים? כי אני בסיביר, ואין. אני אנוס. אני לא יודע לדבר בדינות. אני אנוס. אני לא יכול להוכיח. אומר הגאון מווילנה, המצווה הזאת לא נאמרה בשבילך. כן? אתה אומר, לפי הריטב"א, אני מוכיח כדי שזה לא ייחשב שאני מסכים. אז לכן אני מוכיח. אבל אם אני לא יודע להוכיח, אז זה לא... אני לא יודע. אז זה לא נחשב שאני מסכים. הרי אני לא יודע להוכיח. הקדוש ברוך הוא יודע שאני לא יודע. אז הוא לא מסתכל עליי, למה אתה שותק? אני לא יודע להוכיח. זה לא שאני מסכים. כן. המטרה היא, שאלנו שאלה. הייתה סתירה. מצווה להוכיח, ואל תוכיח אדם, אלה, מוטב שיהיו שוגגים ולא מזידים. סתירה, אבל יש מצווה להוכיח. הוא אומר, מצווה, אתה מוכיח כדי שלא יחשב שאתה מסכים. אבל אם הוא לא ישמע, ואדרבה, המצב שלו יהיה יותר גרוע, ואני שותק, זה לא נחשב שאני מסכים? אדרבה, אני לא מסכים עם מה שהוא עושה. כמו שאני לא מסכים, אני לא רוצה שיהיה יותר גרוע. זה מה שתירצנו קודם. והקדוש ברוך הוא יודע. למה אני שותק? לא בעיני החברה, בעיני ריבונו של עולם. כן. אני אנסה פעם שלישית להסביר, אם אני לא מצליח, אני מוותר. אם אדם עושה דבר רע, ואני שותק, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתה שותק, אז אתה מסכים. אז אתה תיענש. אם אתה לא מסכים, דבר. אבל אם כתוצאה מזה שאני מדבר, הוא נעשה יותר גרוע, אומר הקדוש ברוך הוא, אז אתה עוד יותר מחריף את המצב. סימן שלא רק שאתה מסכים על השוגג, אלא אתה מסכים על המזיד.
כי אתה גרמת את המזיד. זה התירוץ של הריטב"א. לכן, אתה צריך לדעת, להוכיח. אם אתה לא יודע, זה לא אומר שאני מסכים. אדם טובע בנהר, ואתה נותן לו לטבוע. סימן שאתה מסכים. לא, אני לא יודע לשחות. אני לא מסכים שיטבע. אלא מה, אני אקפוץ וגם אני אטבע? אני לא מסכים עם מה שהוא עושה. אבל מה אני יכול לעשות? אם כן, זה הדבר הראשון. אתה צריך לדעת להוכיח. זה מדע. אתה צריך לדעת. למה אתה לא מתקן לי את הרכב? אני לא יודע לתקן. אתה רוצה שיתקן ויתפוצץ לך? אני לא יודע. ויש התנאי השני, מי שמקבל תוכחה. רוב האנשים אינם מקבלים תוכחה. הם נעלבים, הם נפגעים, אתה אומר להם, אתה עושה את זה, נפגעתי קשות. עושה לך סחיטה רגשית, הוא לא מקבל תוכחה. בעיה. אגב, דוגמה. מי שלא מוחל, סימן שהוא מסכים, בר קמצא. הוא בא, אמר לו, בעל הבית, לך מפה. אני אשלם, אני אשלם, אשלם הרבה, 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 הרבה. זרק אותו. אמר גם קמצא, היו שם חכמים, והם לא מיחו, סימן שניחה להם. למה החכמים לא מיחו? אני לא יודע. מה? לא שמעתי. למה החכמים לא מיחו? אולי כי לא רצו, או לא לנעים, או לא רצו להסתכסך עם האדם הזה. אני לא יודע, אבל זה יתפרש שמסכימים. למה לא מיחו? זה לא היה מועיל. לא, באמת, חכמים שם לא היה מועיל? מדי היה מועיל. אבל הם לא מיחו. אמר בר קמצא, אם כן, ניחא להם. הם שותפים. סימן שניחא להם. אז, אבל התנאי השני, אז התנאי הראשון, אמרנו, אתה צריך לדעת. אתה גם צריך לאהוב אותו. אבל אתה חייב להוכיח. משה רבינו, למה אתה קרחה? שילם אחר כך את זה ביוקר. היו הרועים במדיין. למה אתם עושים את זה? אומר רבינו אברהם בן הרמב״ם, משה רבינו הוא איש נרדף. בורח למדינה אחרת כדי שלא יהרגו אותו. והוא לבד נגד כל הרועים. כדאי שיוריד את הפרופיל. לא! יש עוול, הוא צועק. איש מצרי הרג את המצרי. איש עברי הוכיח אותו. אתה לא יכול לשבת בשקט ולא להציל אדם מעוול. אם כן, אנשים לא מקבלים תוכחה. חובות הלבבות. אהוב את המוכיחים, שנא את האוהבים. האוהבים כל הזמן אומרים לך, יופי, כל הכבוד, כל הכבוד. יפה מאוד, יפה מאוד. אז הם לא מועילים לך. אלא אלה שנותנים לך לראש, אוהב אותם. ידוע. עזר כנגדו, זכה עזר, לא זכה כנגדו. אבל בפסוק לא כתוב, עשה לו עזר זכה לו, זכה כנגדו. כתוב עזר כנגדו. מסביר הנציב. אשתך, היא עוזרת לך בגלל שהיא נגדך. עם כל שטות שאתה עושה, היא אומרת לך, יופי, יופי, יופי. היא לא עוזרת. אלא אתה עושה שטות, נותנת לך לראש, אז היא עוזרת. אתה מנהל גדול, אל תיקח אנשים ש-yes man כל דבר. לא, אלא אומרים,
לא נכון מה שאתה עושה. אם כן, אדם צריך להיות בעל תכונה כזאת שאוהב תוכחה. איך אני יכול לדעת אם אדם אוהב תוכחה או לא? אני צריך לגשש. למשל באמריקה, יש לי שכן, הוא לא מתנהג יפה. לא יודע מה הוא עושה. מרביץ, צועק על אשתו. אז מה אני אעשה? מדבר איתו, ויגיד לי, אפשר לדעת מה אתה מתערב? וילך לאשתו, יגיד לי, אתה דיברת איתו, לא נכון, לא נכון, פח סתירה. אז קלקלתי. מצד שני, יש לי אחריות. אני אוהב אותו. הוא באמת שכן טוב, אני צריך לתקן. אז מה נהוג באמריקה? ניגשים, אומרים לו, Do you want to talk about it? אתה רוצה לדבר איתי על זה? הוא יגיד, לא, אני מתנצל, סליחה, בסדר? שאלתי. הוא יגיד, כן, פתחת דלת. אז אתה רוצה להוכיח מישהו, ואתה מסופק. אם זה יועיל או זה יקלקל. אם הוא ישמע או לא ישמע, יתעצבן, יכול להיות יותר גרוע. אתה מדבר על זה? דווקא עכשיו אני אעשה. אז אני שואל אותו, אתה רוצה לדבר איתי על זה? לכן, משה רבינו, הוא לא ידע אם העם רוצה לדבר על זה, לא רוצה לדבר על זה. אז מה הוא עשה? הוא אמר, שלום עם ישראל. במדבר, וראה, בעיניים. מי שירצה יגיד, טוב, במדבר, נכון, אנחנו במדבר, ידוע. מי שירצה יבין, כן, חטאנו במדבר. בערבה, ערבה. מה זה מזכיר לכם ערבה? זה מזכיר שאנחנו בערבה. נכון? ברוך השם, תודה לשם. מזכיר ערבה. חתנו ובעל פאור. די זהב. מה אתם אומרים על די זהב? ברוך השם, מקום יפה, יש שם קיוסק פיטה של ג'וז'ו. כן, די זהב. חטאנו בחטא עגל הזהב. אמר מילה, מילה, מילה. רש"י אומר, ברמז, מפני כבודם של ישראל. והסתכל על העיניים. איך הם מגיבים? וראה שמקבלים. מוכנים לקבל. מוכנים לקבל. נכנס עם טנק והתחיל לרסק. מסתכלים בעיניים. יש בדיחה. הכומר אומר לרב, גנבו לו את האופניים, ואני לא יודע מי גנב. זה מעצבן. אמר הרב, תראה, בדרשה הבאה שלך בכנסייה, תגיד, תראו, לא תגנוב. תסתכל על האנשים, מי מתגרד, זהו. תודה רבה על העצה. אחרי שבוע, תודה. מצאתי, הוא אמר, תקריא את עשרת הדיברות, כדי לא לשים לב. עשרת הדיברות, לא, כשתגיע ללא תגנוב, תסתכל. מצאתי את אופניים, עשית עצה, אמרת לא תגנוב, לא, לא. כשאמרתי לו תגנוב, איך לא זז. אבל כשהגעתי ללא תינף, נזכרתי איפה שכחתי את האופניים שלי. לא זוכר איפה קראתי את זה, אבל... אני התחלתי להתגרד כשאמרתי לו תינף.
טוב, אז משה רבינו אמר, דיזהב, תופל, חצרות, והסתכל בעיניים. ואז הוא ראה שאנחנו מוכנים לקבל. מוכנים לקבל, נכנס בכל תוקף והוכיח. זה דומה. Do you want to talk about it? אתה רוצה לדבר איתי על זה? תוכחה או נושא אחר. אתה נפגש עם בחורה, איך זה עם הבחורה? אתה לא יודעת מה אתה דוחף את האף. זה לא עניין שלך. סליחה, לא. אמרת לי שאתה נפגש עם בחורה. אתה רוצה לדבר איתי על זה? הוא אומר, כן, הוא נדבר. לא, סליחה, לא. שאלתי. מותר לשאול. אם כן, תרצנו את הקושיה. למה הוא דיבר ברמז? אומר רש"י, ואחר כך דיבר חזק. הוא גישש. הם מוכנים לשמוע. אם כן, אמרנו, זה מדע שלם. תנאי ראשון, אהבה. יעקב אבינו מוכיח את הרועים. למה אתם הולכים? מה, עוד היום גדול? להשקות את הצאן. אפשר לדעת מה, אתה מתערב? שאלנו אותך? זה הצאן שלך? שימונה לחי. אני אח שלכם. אני אוהב אתכם. וכו' וכו'. ירמיהו הנביא, איזה צעקות נוראות. איזה איומים, איזה נבואות חורבן. אז מי רוצה לשמוע? תסתכל בהתחלה. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. אני אוהב אתכם. אני זוכר את הכלולות שלנו. אני זוכר שהלכתם אחריי במדבר. כל מי שיפגע בכם, כל המאשימים אתכם, ישלמו ביוקר. כל מאלה שיעשו לכם צרות, ישלמו ביוקר. מדבר בדינות, באהבה. גם ישעיהו הנביא, אוי אוי חוטא, שפלח, עם כבד אברון, זרע מרים, מנים משחיתים, קציני סדום, עם עמורה. מבינים מה זה קציני סדום, עם עמורה? זה מקביל בימינו אס-אס. לא, קציני סדום. קצין אס-אס. אוברשטם פיורר. אתם קציני אס-אס. ככה מדברים? ציון במשפט תיפדה, ושביה בצדקה, הכל יסתדר, הכל. מחייך. בסדר. זה משל. השם אמר למשה רבינו, אני הורג את כל עם ישראל אחרי חטא העגל. מה נעשה? אז בספר הזוהר יש משל. הבן חטא, האבא הרים את ידו, להוריד לו מכה, לשבור לו את הראש לרסיסים, וברגע האחרון, האם עצרה את היד, והבן נשם לרווחה. הוא רק לא ידע שזה מתוכנן מראש. האבא שעושה תנועה מאיימת, והאם שתעצור.
וכי באמת אבא רוצה לרסק לו את הראש? לא. ואם באמת האם רוצה שהוא יטייל חופשי? לא. לכן הם תכננו. אז השם אמר למשה רבינו, אני מחלה את כל עם ישראל. אומר הזוהר, אבל משה רבינו עוד לא ידע את המשל הזה. הוא חשב שזה באמת. אז השם אמר לו, הניחה לי. הניחה לי! מי שאומר הניחה לי, הכוונה, שהוא לא רוצה שיניחו לו. ויחל משה והתפלל. אותו דבר ישעיהו הגוי חוטא. אוי ינחם מצרי, וינקמה מאויביי. אתם אויבים שלי, אני אנקם בכם. וזה פחד. לא, ציון במשפט תיפדה, ושווה בצדקה. בכל אני זוכר סבא שלי. הוא היה נואם גדול. היה מדבר בבית הכנסת. הוא לא היה רב של בית הכנסת, היה יהודי. והיה צועק על אנשים. ומוכיח אותם, לא הבנתי כלום, לא זוכר כלום. וזה מה הוא היה, ואנשים היו מורידים את הראש, מרגישים כאילו איזה דימין ברד יורד עליהם וצועק. ופתאום תוך שנייה, מחייך, ומדבר בדינות. כאילו כל השערה נעלמה, כל העננים השחורים, והשמש זורחת. אז הרב הוא לא מוכיח מתוך שנאה. נותן על הראש, אחר כך אוהב. אז לפעמים זה לפני כן, לפעמים זה אחר כך. אז קודם התנאי הראשון זה הידידות, האהבה. ואחר כך צריך לדבר בדברים, אומר הרמב״ם, אני רואה, זה לטובתך. שימוני חי, אני אוהב אתכם. אפשר עוד להשקות. אבל האבן וזה, טוב, נו. אני אזיז לכם את האבן. ועוד תנאי, מקבל תוכחה. מה שאנשים בימינו לא מקבלים תוכחה, נעלבים, נפגעים. זה כתוב במשנה סוף סוטה. בעקבות הידי משיכה וכו' וכו'. ואין תוכחה. אי אפשר להוכיח. אדם לא מקבל. אז מה יהיה? אז הוא לא יתרפא. הרופא אומר לו, תפסיק את השטויות שלך. נפגעתי. טוב, מה נעשה? אז הוא ימשיך. אז זה חוסר דרך התשובה. אז יש ראשונים אומרים שיש מצווה לא רק להוכיח, אלא יש מצווה לקבל תוכחה. ידוע, כמו המחלוקת ברכת כהנים. שיש מצווה לברך, כולנו יודעים. יש אומרים, לא. יש מצווה גם להתברך. אוהב את התוכחות. יש הרבה סיפורים על אדם שהרב צעק עליו, והוא שתה והקשיב, אף על פי שהוא לא עשה שום דבר. אז למה אתה לא מפסיק אותו? אני אוהב לקבל תוכחות. יש דוגמה, פרשה הקודמת. בני גד ובני ראובן. למה? למה אתם לא יוצאים למלחמה? אחריכם יצאו למלחמה, ואתם לא תצאו? מה, תקבלו פטור מהמלחמה? מה זה פה? מה, אתם חוזרים? הלכת המרגלים? מה זה פה? צעק עליהם. אמרו, לא, לא, אנחנו יוצאים למלחמה. אז למה לא אמרתם מיד? רצו לקבל תוכחה.
גם אם זה לא מגיע. פסקי התוספות תענית. יש בסוף הגמרא פסקי תוספות. לא יודעים מי כתב. זה לא התוספות. אבל זה אחד מהראשונים. תלמיד חכם, תענית זין. תלמיד חכם מודה על השקר כמו על האמת. אבל זה לא יכול להיות. אסור להודות על השקר. כולם שברו את הראש. יש שתרצו, גם אדם שאומר שקר, יש תמיד גרעין של אמת. לכן צריך לקבל את הגרעין הזה. אבל יש אומרים לא. החכם צועק עליו, וזה לא מגיע לו. זה שקרי. אבל הוא מודה, הוא אומר כן, כן, כן. מה אכפת לו? מקבל תוכך חינם. זה תמיד טוב. מקבל תוכך. אז אדם עושה תשובה, וכן הלאה. טוב, זה רחוק מהדור הזה, כמו שאמרנו. יום אחד לפני הבחירות, כתבתי מאמר, לא זוכר. הוא מתאים להיות. לא כתבתי על אחר, הוא מתאים להיות. הוא מטלפן אליי. אמרת שאני לא מתאים. פגעת בי. מה לא פגעתי? אסור לומר מי מתאים. אמרתי לרמי, הוא טלפן, פגעת בי. לא פגעת בו, יש לו אור של פיל. הוא יודע שאתה רגיש, אז הוא עובד עליך. סחיטה רגשית, אל תיקח ללב. אני אענה טוב. כן, מי רצה לשאול? פגעת בי. מה? לא נעים לו לסרב. זה נכון. צריך, כשאתה מציע למישהו משהו, צריך להציע בצורה שיהיה לו נעים לומר לו. אחד, הוא מוציא חבילת סוכריות, אפשר לקבל סוכריה. לא נעים, נותן. זה גזל מדרבנן. זה לא גזל מדורייתא, כי אני לא לוקח בכוח, אבל לא נעים לו לסרב. זה בגמרא במציע, איך קראו לו? שכחתי שמו. באו החכמים לפגוש את בעל הבית. אז האריס הושיב אותם ונתן להם פירות. אחד מהחכמים לא אכל. למה אתה לא אוכל? הוא לא קיבל רשות לכבד אותם פירות. בא בעל הבית, אמר לאריס, למה נתת להם את זה? היית צריך לקחת יותר יפים. הוא עדיין לא אכל. מה ריב אריסק? הוא עדיין לא אכל. אמרו לו, מה אתה לא אוכל עכשיו? מה? כיסופה. הוא התבייש. אז לכן, אדם, יש לו חבילת סוכריות, לא נעים לו לסרב. אתה צריך לשאול בצורה כזאת, שיהיה לו נעים לסרב. לומר לו, אם יש לך, אם התכוננת ממילא לזרוק אותם לפח, אז תן לי. אני לא אוהב סוכריות, אבל בלטה שריטה, אז אם אתה רוצה לזרוק לפח, צריך בצורה שיהיה לו נעים לסרב. אחרת, כמו שאתה אומר, הוא לא... אם אתה רוצה לדבר איתי על זה, אבל לא עכשיו אני עסוק, תפנה אליי מחרתיים. וכן הלאה. אני ממנה אותך רשימת... כן? לא שמעתי, אה? רשימת תירוצים. פעם הייתי מאחר. כל בוקר לאוניברסיטה בחוץ לארץ. למה? כי שם זה מטורפים בצפון. זריחת החמה זה מאוחר. אני לא יודע איזה מין ארצות זה.
השיעורים מתחילים בשמונה. וזה התפילה בשמונה. כל בוקר איחרתי. אז הכנתי לי דף, דף תירוצים. הייתה הפגנה, הכביש היה חסום. מישהו נפל ועזרתי לו לקום ולהגיע למרפאה. רשימה, 50 תירוצים. לפי המרצה, לפי המציאות, לפני שנכנס, מסתכל בתירוצים, נותן תירוץ. כל פעם תירוץ אחר, שלא ישימו לב, וכולו. מה אתה חושב הייתי צריך לעשות? אז גם, צריך להכין רשימה, שלאדם לא יהיה, זה אוכל מסעודה שאינה מספקת את בעליה. אתה נכנס אצל אנשים, הם עניים, הם אוכלים, אז לא נעים להם. גם אם אתה לא פותח את הפה, בבקשה שב, צריך לסרב. אז יש סיפור על הרב אחד שאמר, כיבדו אותו לאכול. הוא אמר, הרופא אסר עליי. כשהוא יצא, אמרו התלמידים, אנחנו יודעים למה הרב אמר רופא אסר עליי. כי אסור לאכול מסעודה שאינה מספקת את בעליה. אבל הרב לא אמר אמת. כן, הרופא זה הרמב״ם. הרמב״ם פוסק שאסור לאכול מסעודה שאינה מספקת את בעליה. אז הוא אמר, הרופא. זה שיטה טובה, כן? אתה רוצה לאכול, הדודה שלך, זה לא כל כך קשה. לא, הרופא אסר עליי. אתה רוצה לבוא איתי לטייל הערב לזה, וזה תישאר, תשעתם, הרופא אסר עליי. זה הרמב״ם, הוא אסר, נכון? כן, מי רצה לשאול? אדם שלישי. לא. הוא בעצמו. כן. מוחה על הכבוד שלי. לא, כן, אולי זה כבוד תורה כאילו. כבוד תורה זה אני צריך לכבד בן אדם. לא, אני צריך, אדם צריך לכבד את עצמו. איך אתה מדבר עליי? לא. כבוד התורה. זה לא הולך ככה. אז מישהו צריך אחר? מה? מישהו אחר, זה מישהו שלישי, אבל לא, לא אותו בן אדם. וצריך למחות בחוכמה וזה וזה. אדם לא רוצה לומר איזה כבוד התורה. פעם הייתי גבאי, אז היה אדם מאוד מנופח. כל פעם הזכיר לי כבוד התורה, כבוד התורה. אני נכנס, אמר לי, כבוד התורה. לא, כבוד תלמיד חכם. כבוד תלמיד חכם. כל יום הזכיר לי שלוש פעמים, שנצרחה באותו כבוד תלמיד חכם. בסוף התעצבנתי, אמרתי לו, של איזה חכם אתה תלמיד? תלמיד חכם. אני תלמיד של חכם, זה תלמיד של הרב צבי, איזה חכם אתה תלמיד? יזבן אותי. אבל אדם לא צריך לדאוג לכבוד שלו. זה הבדיחה באמריקה. רב אחד ברמזור התחלף, והוא לא שם לב. אז השוטר אומר לו, גון! הורב או גאון. בדיחה בית. שני חכמים ברמזור לא שמו לב. אז השוטר אומר, גאון. הוא קרא לך, גאון. קרא לך, אני הוגאון הוצדיק. אתה רק גאון. בסדר, אז אדם לא צריך לדאוג לכבודו. מישהו אחר, כן. אם כן, זה מדע גדול להוכיח אנשים. אבל איך נלמד כל המדע הזה? אז לא נוכיח אף אחד. וגמרנו. מה, אני צריך כל הכאב ראש? אבל לפי רש"י, אתה חייב להוכיח אותו. אם אתה אוהב אותו. הוא הולך על הגשר, הגשר יקרוס. תגיד לו. לא רוצה לפגוע באנשים. אבל הייתי ייפול למים. אני חייב להוכיח אותו. אז אני במלכוד.
את אשר יאהב, יוכיח. אבל אני עלול לפגוע. לכן, או שתלמד הלכות תוכחה, או יש חיוג מקוצר. מה זה חיוג מקוצר? תחשוב שהיית במקומו, מה שעשינו ילך, אל תעשה לאחרים. איך היית רוצה שיגידו לך? זה לא 100%. כי אדם אוהב ככה, אחר אוהב אחרת, אבל חיוג מקוצר. הוא לא מועל? אז הוא עובר על מה? על? ומה ועל? ואיתם נקיים. לא, אחר כך. אחר כך בני גד ובני ראובן אמרו. כלומר, זה בגמרא. מי שמוכיחים אותו והוא לא עשה כלום, הוא צריך להודיע. זה לא יודעים מחנה. כי הוא אמר, למה תשתקרין? היא הקשיבה. בסוף היא אמרה, לא, לא שיקור אני. צריך. היא הייתה נראית שיקורה. הוא אף פעם לא ראה אישה שיקורה מתפילה. טוב, היא הייתה נביאה וכו'. הוא לא ראה. בסדר. צריך בחוכמה. מה נעשה? לפעמים שואלים אותי שאלה, אני אומר, מה אתה רוצה ממני? צריך שכל. הוא אומר, איפה יש בית ספר לשכל? אני לא יודע איפה יש בית ספר לשכל. הדודה אומרת, נותנת לך לאכול, זה לא כל כך קשר. אתה אוכל, זה לא טוב. אתה לא אוכל, זה לא טוב. אז מה אתה עושה? צריך שכל. זה מעצבן שצריך שכל בחיים. שכל הכוונה שלא כל דבר יש פתרונות. הרב אומר לתלמיד, אתה יכול לעשות לי טובה? הרב, אני עושה הכל. הרב הציל אותי. ובדה הרב. אז איזה טובה הרב רוצה? תתחתן עם הבת שלי. נו, מה הוא יעשה? יגיד כן, אבל הוא לא רוצה אותה. יגיד לא. זה הכרת טובה. אז מה הוא יעשה? צריך שכל. מה נעשה? פעם רב אחד גדול אמר, הייתי בסוכה של רב גדול. בא בן אדם, רב אחד, שכנראה לא היה לו הרבה שכל. אז הוא סיפר שאומרים לא לתפור כפתור על הבגד. אני יודע למה, פעם תפרתי, תפר לי אם אתה לי את הקטן. אבל אומרים שמי שתופר בגד עליו, זה תופר לו את השכל. אז פעם שאלו גדול, הוא אמר, זה נכון הדבר הזה? הוא אמר, לא, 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 זה לא נכון. אבל כיוון ששכל זה דבר כל כך חשוב, כדי להחמיר. אז הוא אמר לרב הזה, נו, שנה טובה, שנת שכל. ברכה מעניינת, כן? שנת שכל, זה מוצא חן בעיניי. אז אין מה לעשות. לפעמים צריך שכל. קוראים לזה בישיבה ילל. יודע להסתדר לבד. אי אפשר כל דבר לשאול. זה נכון. לפעמים גם צריך במצבים כאלה. כי זה בסוגיה של תוכחה במסכת שבת נ"ה. שיחזקאל הנביא, השם אמר לו, תכתוב תו מוות על ראשם של הצדיקים, רשעים ושל הצדיקים. הרשעים אני יודע, הצדיקים למה? אומרת הגמרא לא הוכיחו. אומרת הגמרא, גם אם היו מוכיחים, זה לא היה מועיל. אומרת הגמרא, בכל זאת היו צריכים להוכיח. סתירה. אז יש, ואין היה, סוגיה ארוכה. שמה שאדם לא שומע, אין הכוונה שמיד הוא נעמד דום ושומע. הכוונה שלפי מצבו האינטלקטואלי, השכלי, המוסרי,
הוא מסוגל לשמוע. אבל זה לא אומר שהוא ישמע מיד. אולי הוא ישמע עוד חצי שנה. אבל זה נכנס. זה חודר. אז הוא אומר שלושה דברים. א', גם אם זה לא מועיל, אולי זה עוצר את ההידרדרות. ב', גם אם זה לא מועיל, אבל אולי יהיה רגע טוב וזה ייכנס ללב. דבר שלישי, אם המדינה הולכת בדרך לא טובה, ואנשי הרוח מורידים את הראש, אז הכל רקוב. אבל אם אנשי הרוח צועקים, לפחות האוויר טהור. אבל בשביל למעשה זה מקולקל, אבל האוויר טהור. לכן היה צריך להוכיח. הם לא הוכיחו כי ידעו שזה לא יועיל. אבל יש טווחים יותר מורכבים. זה בחוץ לארץ. הוא יודע מה זה שחרית? הוא גוי. ידיחרתי, יש שחרית. שחר מה? היה יותר גרוע. בחוץ לארץ יש יום טוב שני של גלויות. יצא ראש השנה, חמישי, שישי, שבת. נהדרתי שלושה ימים. סוכות, חמישי, שישי, שבת. שמיני עצרת, חמישי, שישי, שבת. קרא לי הדיקן אחרי על המשמרת, על המשמעת. אמר לו, ידידי היקר, אתה חסר הרבה. אמרתי לו, כן, אני הייתי חולה. אתה היית חולה הרבה? כן, יש לי אופי חולני. הוא אמר לי במיוחד בסוף שבוע, כן, מהמאמצים של השבוע, אני חולה בסוף שבוע. אבל אתה מבין, ידידי, אתה לא יכול להיעדר כל שבוע, חמישי, שישי, שבת, גם אם אתה חולני. אמרתי, טוב, אני אשתדל להיות חולני רק בשבת. וזה עבד. אבל הפרופסור, זה לא עבד. הוא אמר, אתה בא בשבת. פרופסור למתמטיקה, באתי בשבת. ברגל, ישבתי בכיתה. הוא קרא לתלמידים ללוח, לפתור איזה תרגיל מסובך. לא ידע. אפס. אפס, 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 אפס. קרא לי ללוח. הוא ידע שאני לא כותב בשבת, אבל הוא קרא לי ללוח. ירדתי, נתתי לו את הפתרון בעל פה. הוא אמר, נכון, עכשיו תכתוב. אמרתי, אני לא כותב בשבת, אני יהודי דתי. הסתכל עליי במבט רע, אבל מאז לא באתי יותר בשבת. טוב, הקיצור, תודה לקדוש ברוך הוא יום יום. שנולדת פה, ברוך השם, כזה. גן עדן, גן עדן. למה לא נכנסת לשיעור? אומר הרם שלך, מה, אתה לא יודע מה זה שחרית? בואי נה, בואי נה, בואי נה. טוב, אם כן, זה מדע. מסובך מאוד, שצריך הרבה מחשבה, במיוחד ילדים. אדם יש לו ילדים, הוא צריך להוכיח אותם. אבל הוא לא יכול להעליב אותם ולהרוג אותם. אבל הוא לא יכול לתת להם הפקרות. זה אחריות שלו. מסובך, גם במיני זוג. יש אפילו תוכחת תלמיד לרבו ובן לאביו. צריך עוד יותר זהירות, אבל יש מצוות תוכחה. טוב, עד כאן היום בחסדי השם. האם מותר לשנות מן האמת כדי ל...